באתי להסביר איך עושים, איך מדביקים דוקרנים ואת ההבדלים בין דוקרני נרוסטה לדוקרני פלסטיק. כשיש בעיה של יונים ויש לכלוך למטה בבית, עדיף לשים דוקרני נרוסטה על פני דוקרני פלסטיק, מהסיבה הפשוטה. דוקרני נרוסטה מונעים את הכניסה של היונים, את הנחיתה על מפתן החלון או כל מקום שזה לא יהיה, ובכך מונעים מהיונה למעשה לשבת על החלון. דוקרני פלסטיק, כמו שאפשר לראות, הם דוקרנים ישרות, הם בצבע לבן, רואים אותם למרחקים, הם לא כל כך אסתטיים, והם לא מונעים מהיונה את הנחיתה על הדוקרן. זה לא מתאים לכל בית, כל בית והטיפול שלו, אבל אם כבר צריך לשים דוקרנים, עדיף דוקרני נרוסטה, יש להם משטח פלסטיק, קל מאוד להדבקה. הם גם טובים לבעיה של עורבים, כשיש בעיה של עורבים או בעלי כנף ש... הרבה פעמים מגיעים לעדן החלון ונוקרים בחלון מבחינת הפחד שלהם שיש עוד בעל כנף במקום.